נוסע לחוץ לארץ, בן חבר שלו עצוב מאוד. דני מציע לו לשמור על קשר דרך אינטרנט. האם יצליחו בן ודני לשוחח ביניהם? יצליחו? כן. האינטרנט הוא אוסף עצום של מחשבים מכל העולם שמחוברים זה לזה. מי שיש לו מחשב שמחובר לאינטרנט יכול לדבר עם כל אדם אחר שמחובר גם הוא לאינטרנט. המחשבים מחוברים על ידי רשת ענקית של לוויינים. ספק האינטרנט. כדי להשתמש באינטרנט אתה זקוק למחשב, למודם ולספק האינטרנט. לספק של שירותי אינטרנט קוראים בקיצור ספק. ספק אינטרנט מספק לך את תוכנת ההתקשרות שמקשרת אותך לאינטרנט באמצעות הטלפון. הכל מובן? כן. כשאתה משתמש באינטרנט עליך לשלם גם תמורת השירות של הספק וגם תמורת שיחות הטלפון שמחשב מבצע. באינטרנט יש שפע עצום של מידע. כשתדע איך להיכנס לאינטרנט ואיך להשתמש בו, תוכל לראות תמונות וסרטים, לקרוא על כל נושא שמתחשק לך, לשחק משחקים עם חברים ממוקמים רחוק, ואפילו לשוחח איתם. מאיה, אחותו של בן, מראה לו איך למצוא מידע על העיר בומביי, העיר שאליה דני נוסע כדי לבקר את הדוד שלו.